Athena Fund was established in 2006 as a nonprofit organization with the vision of providing a laptop for every teacher. Today, with the world changing and when we are being exposed to a sea of information through the internet and technological developments, the teacher's role has changed from being an exclusive source of information to being a mentor, guiding students to broad sources of information. The Athena Fund was founded with the goal of contributing to empowering Israel's teachers by providing each and every one of them with a laptop computer. הקמנו את אתנה בשנת 2006 על מנת לתת מענה לבעיות הקיימות במערכת החינוך, כאשר קיים פער הבנה דיגיטלי בין המורים לבין התלמידים. בעולם הידע החדש שהתרחש עם מהפכת האינטרנט, המורה בעצם כבר אינו מקור הידע, וכתוצאה מכך הוא איבד את הערכה גם של ההורים וגם של התלמידים. תפקיד המורה בעצם משתנה למורה מנחה, למנטור, ומקומו בקידום הדורות הבאים לעבר המאה ה-21 חשוב מעין כמוהו. על כן, שמנו לנו למטרה לחלק ללא תמורה מחשב נייד לכל מורה בישראל, בתוספת קורסי הדרכה מתקדמים, בתקווה שהמחשב יביא את עולם הידע למורים ויתרום להם להעצמה אישית. In cooperation with the Ministry of Education and the Teachers Federation's Professional Advancement Fund, in every school where the laptop computers are distributed, the teachers participate in a 112-hour training course. In the first phase, the course includes learning computer skills, while in the second phase, the focus is on teaching in an online environment and imparting thinking skills using computer communication tools. המטרה היא כמובן להעניק למורה את היכולת להשתמש במחשב ככלי תקשורת, כלי ניהולי יומיומי וכלי הוראה. המחשב יהווה חלק משולחן העבודה של כל מורה בישראל, בדומה לסקטורים אחרים במשק, ויביא להעצמת המורים. The computers being provided to the teachers come with a 3-year warranty, and staff in the Taldor company provide special telephone support available to every teacher 24 hours a day. This phone support will use computerized support tools, including remote operation of the computer itself. In other words, the person who answers the teacher's call is capable of remotely taking control of the computer and helping him. If needed, the computer will be taken in for repair at a lab or will be replaced. בנוסף, על המחשבים עצמם מותקנת תוכנת עזר ייעודית שנבנתה באמצעות טלדור, ובעזרתה כל מורה יכול לקבל הסבר פשוט איך להפעיל יישומים בסיסיים. The schools that have received laptops are seeing an improvement in teaching methods and a change in the computer communications culture. אני רוצה שנתייחס ילדים למיקום של הדמויות ביצירה. ילדים, אנחנו עוברים אל פסוק א', בואו נקשיב ביחד ונעקוב. ויריחו שוגרת ומשוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא. איזה צליל זה? גו. גו, שקוראים לו גם? קובוץ. קובוץ, נכון. עשינו הבחנה היום בין שורו קובוץ ל חולה. Picture on the bike, see? There is a dog riding a bike. Yes. Cycling. Cycling, exactly. כמנהלת ותיקה, אני באמת הכנסתי הרבה תוכניות לבתי ספר שניהלתי. עברתי תהליכים שהם תמיד מעניינים, תמיד חלים בהם שינויים. יש משהו ייחודי בתוכנית הזאת של שבאמת חברת אתנה ואורי בן-ארי הכניסו בהתלהבות רבה והדביקו אותנו בהתלהבות הרבה. ההתלהבות גוברת כשרואים באמת את השינוי. אבל אני רוצה להתחיל בשינוי שהוא בעיניי אחד המשמעותיים. השינוי הוא בהרגשה של המורה. אני מדברת על מורות כי אנחנו מורות. בהרגשה, בדימוי העצמי. זה אחד הדברים, משהו שקשור באגו, משהו שבאמת הרים את קרנן המקצועית של המורות. המחשב הנייד, דרכי השימוש בו, עצם השליטה בו, נתן איזושהי הרגשה באמת רוממות. ירוחם was fortunate to be the first town to enter the laptop for every teacher project. אני חושב שדווקא יישוב שמאוד פיגר בנושא התקשוב במערכת החינוך ונמצא כל כך רחוק ממרכז הארץ, יש לו המון מוטיבציה להיות ראשון בהרבה מאוד תחומים, והוא גם מוכן לעשות קפיצות דרך גדולות על מה שאולי במקומות אחרים כבר היה. ועל כן, ברגע ששמעתי על הרעיון של מחשב לכל מורה וגיליתי את אורי, מיד התקשרנו, דיברנו ויצאנו לדרך. זו ממש מהפכה
שבה המורה הופך להיות ידיד למחשב, המחשב ידיד של המורה, ומכאן, על הבסיס הזה, אפילו השמיים הם לא הגבול, במה ניתן לעשות בכיתת הלימוד ובקשר בין המורה לתלמידים. אני מציגה את האמנה בית ספרית של מחשב נייד לכל מורה. האמנה למעשה מהווה את תמצית התפיסה שלנו וכל התוכניות שלנו הפדגוגיות, תוכניות העבודה בהתאם לציפיות שלנו מהמחשב. אני רואה במחשב כהזדמנות נפלאה ונהדרת לבוא לידי ביטוי. אנשי מערכת החינוך מתקדמים יחד עם הקדמה הטכנולוגית. כדי לתרום באמת למעמדם של המורים, ולא רק לתת להם מתנה עם ערך כלכלי גבוה שתהפוך לרעיד בבית, היו לנו שתי בקשות משותפינו למהלך. האחת, כאמור, הדרכה מקצועית ותקצוב של 112 שעות הדרכה ממשרד החינוך ומהסתדרות המורים. הדרכה שתהפוך את המורה למורה מתוקשב. והשנייה, מהרשויות המקומיות ביקשנו לדאוג לאינטרנט אלחוטי ברחבי בית הספר ולתמיכה מקצועית טכנית בשטח. השבוע, ביום שירד שלג, אני כינסתי את כיתות ב' והמטרה של השיעור הייתה לחשוף אותם לאתר גלים שאותו קיבלנו, רציתי שהילדים יכירו את האתר, אבל ניצלתי את ההזדמנות ואמרתי להם, אתם יודעים מה הילדים? אנחנו נוסעים לירושלים עכשיו לראות את השלג. מה? מתי? האוטובוס הגיע, ההורים שלי לא יודעים. אמרתי להם, כן, אנחנו נוסעים לירושלים. ואז הראיתי להם מצגת של ירושלים בשלג, והילדים היו פשוט מוקסמים. המחשב הזה גם גרם לי לרצות לדעת יותר בנושא של מחשבים, לרצות ללמוד יותר, כי ברגע שיש לך מחשב כזה בכיתה, אז נגמרו כל התירוצים. The change created by incorporating the computer into the educational culture directly influences those who stand to gain the most, the students. אני גם במקצועי כרגע גם מורת שילוב, עובדת עם ילדים עם לקויות שונות, וראיתי שהמחשב פשוט עזר להם מאוד מאוד בקריאה ובכתיבה. עכשיו אנחנו יותר משתדלים גם להקנות את כל מה שאנחנו רוצים באמצעות דברים קצת יותר חיים, יותר מעניינים, שיהיה גם לילדים איזשהו חיבור. נעים לי מאוד לראות בבוקר את המורים שלי יורדים מההסעות או מרכבם הפרטי עם תיקי המחשב האלה. בצפייה בשיעורים, אני כמנהלת נוכחתי לדעת שיש פתיחה מאוד מאוד רחבה לאופקים חדשים במדיה שמוכרת לילדים ושאהובה להם מאוד. אנחנו תמיד צריכים לזכור שהילדים האלה נולדו לתוך עידן המחשבים, הם נולדו עם מחשב, וזה פשוט לדבר בשפה שלהם. נוכחתי לדעת גם שההפרעות בתוך שיעור צומצמו כמעט לאפס, וזה דבר מאוד חיובי. In addition to the refreshing change that has occurred in the educational and computer communications mediums, the teachers' personal lives have also drastically changed. היום לחשוב שאני אעשה משהו בלי המחשב קצת קשה לי. לא מסוגלת לחשוב שאפשר לעבוד בסביבת העבודה שלי ללא המחשב הנייד. אני רק, מה שנקרא, מתפתחת איתו עוד ועוד. המחשב עזר לי קודם כל ברמה האישית, אנחנו פחות רבים בבית. יש לי את שלי ואף אחד לא מתערב ולא אחרונה בתור. קודם כל אני לא רבה יותר עם הילדים שלי בבית. זה רק שלי, זה כלי העבודה שלי. הוא בא איתי הביתה וחוזר איתי לעבודה. גם לי יש שלושה ילדים בבית והם מאוד מאוד אוהבים את המחשב. תמיד הייתי אחרונה להגיע למחשב. עכשיו אומרים לי, יש לך מחשב נייד, אמא? בכלל, המחשב מבחינה אישית. זה מאוד נוח, אפשר לשכב במיטה ולתקתק את כל המיפויים אחד שגר בחוץ. כשהתחלנו בפרויקט אמרו לנו שזה לא ילך, שהמורים לא ישתמשו במחשבים. עכשיו כבר ברור שהשינוי ניכר ומתחוללת מהפכה בתחום החינוך בישראל. החזון שלנו הוא שעד שנת 2012 לכל מורה במדינת ישראל יהיה מחשב נייד עם הדרכה מקצועית שתהפוך אותו למורה מתוקשב.